ישבתי במיטה כמעט נרדם, פחדתי להפסיד הכל. במשך כל היום הטלפון שתק, וכבר שבועיים לא ראיתי סרט. דרך הווילון הסתכלתי על הרחוב, ראיתי מועדון מתמלא באנשים. שתי בנות מאופרות עשו עיניים בכניסה, כאלה שלוקחות הכל מכל הכיוונים. שלא ידעתי מה ארצה אם אפגוש קוסם שיודע לעשות הכל. מתוך רכבת מלאה באנשים שאף אחד לא הצליח לעצור. על הקיר שבמטבח הייתה תלויה תמונה, ומכה אחת היא נשברה לרסיסים. מול המזכירה האלקטרונית רציתי רק ללחוץ על כפתורים. רציתי רק ללחוץ על כפתורים. הכי מוזר שלא ידעתי מה ארצה אם אפגוש קוסם שיודע לעשות הכל. בתוך רכבת מלאה באנשים שאף אחד לא הצליח לעצור. שורה של נמלים התחלקה על הקיר, עצרה לרגע ושוב טיפסה. שורה של חיילים שהמפקד ראשון מבטיח שש שעות שינה. הכי מוזר שלא ידעתי מה ארצה אם אפגוש קוסם שיודע לעשות הכל. בתוך רכבת מלאה באנשים שאף אחד לא יצליח לעצור. שש שעות, שש שעות שינה, שש שעות, שש שעות שינה, שש שעות, שש שעות שינה, שש שעות, שש שעות שינה.